טוב, עכשיו, פרופסור אדלר, אני רוצה לקחת אותך לרגע בהיסטוריה. אתה יודע שהייתה פה מגפת שחפת? אתה זוכר את זה? אני לא זוכר, אבל אני יודע. אז הנה, שים לב לקטע מן הארכיון, ככה זה נראה אז. בית החולים המרכזי לחולי ריאות של הליגה למלחמה בשחפת בישראל הוקם במאמצי הליגה וידידיה בארץ ובחוץ לארץ בסביבות נוף יפה על יד בני ברק. בפתיחת המוסד משתתפים עסקני הליגה וידידיה. דוקטור אביגדורי מברך בשם מרכז הליגה למלחמה בשחפת. גברת דובובסקי, יושבת ראש ועדת העסקניות, גוזרת את הסרט ומזמינה את הקהל לסייר את בית החולים על מחלקותה. הקטע הזה, כמו קטעים רבים נוספים שעוברים דיגיטציה בימים אלה, נמצא בארכיון הסרטים הישראלי בסינמטק ירושלים, ומנהל הארכיון איתנו מאיר רוסו, וכמו כן יעל שליש, דוקטורנטית החוקרת השחפת מול הקורונה. גברתי, אדוני, שלום. בוקר טוב. מאיפה החומרים האלה, אדוני המנהל? כחלק מפרויקט הדיגיטציה שהחלנו בו לפני 5 שנים, בעצם כל אוסף יומני החדשות משנת 1927 עד 1972, לפי הפילוח שלהם, לא ניכנס לפרטי הפרטים, בעצם מהמקור נמצאים אצלנו בארכיון, והם עוברים עכשיו דיגיטציה ברמה המיטבית שיכולה להיות, 35 מילימטר ו-4K, אנחנו סורקים אותם, התחלנו בפרויקט הזה, לשמחתי ארכיון המדינה משתף איתנו פעולה, וממש התחלנו לנו יומן לסרוק אותו, ובתקווה שגם בעתיד הקרוב, הממש קרוב, הם יעלו גם לרשת, ויהיו זמינים לכלל הציבור בישראל. גברתי, בואי חי אותנו רגע למגפה ההיא. את חוקרת את המגפה ההיא וחוקרת את המגפה הזו. קווים לדמותן. אוקיי. מזה 4 שנים אני אחות במקצועי, ונחשפתי למחלת השחפת בתקופת העלייה הגדולה, וראיתי את העשייה הענפה שנעשתה למיגור המחלה המדבקת. היא לא הוגדרה כמגפה, היא הוגדרה כמחלה מדבקת שחששו שעולים חדשים שהגיעו כפליטים ממחנות השואה, ועולים מתימן ועיראק, שהיו עליות הצלה והגיעו עם מחלות מדבקות, היה חשש מאוד גבוה מבחינת משרד הבריאות לתחלואה המונית והדבקה המונית. מחלת השחפת, בדומה לקורונה, עוברת בצורה טיפתית, ואני כאחות שמלמדת את הנושא של מניעת זיהומים, ונורא עניין אותי, ופשוט התחלתי להתחקות בארכיונים ובנושא של הצילומים, ויש מה ללמוד. מדינת ישראל כבר ומשרד הבריאות עסקו במיגור של מחלות מדבקות, הם לא הגדירו את השחפת כמגפה, הם הגדירו כמחלה מדבקת. משרד הבריאות עסק המון, בדומה לאז, גם אז שר הבריאות היה מאגודת ישראל, חיים שפירה, והמנכ"לים של משרד הבריאות, בהתחלה דוקטור מאיר, ואחר כך דוקטור שיבה, עסקו המון בנושא הזה, ובנו תוכנית סדורה של קודם כל זיהוי הנדבקים בשער עלייה, באמצעות שיקוף החולים, ואחר כך בידודם, היה מחסור במיטות כמו היום, זה פשוט ההיסטוריה חוזרת על עצמה גם לגבי התוכנית. נערך, הייתה מצוקת אשפוז והיה גיוס המוני של מיטות, הייתה מצוקה של כוח אדם, ומי שהרים את הכפפה זה באמת היה בעיקר האחיות, שהכשירו, יצאו תוכניות הכשרה, כמו שאתם רואים גם בתמונות. האחיות עמדו בחזית המיגור של המחלות המדבקות, וגם היום אנחנו רואים את הרצון שלנו. העניין של הריחוק החברתי והמסכות היה קיים אגב? זה מפתיע, בעיקר סגרו אותם במחלקות בידוד, לא כל כך, אנחנו לא רואים תמונות של מסכות, אבל אין ספק שההדבקה הטיפתית היא מאוד דומה. כלומר, המרחק של 2 מטר וההדבקה הטיפתית הייתה מאוד דומה. אבל השאלה אם היו הנחיות לציבור הרחב, לא להתקהל, לא להיות ביחד, היו. הליגה למלחמה בשחפת, שכבר פעלה ביישוב היהודי והכירה את המחלה, נערכה ויצא פרסומים באמצעות סרטים לעודד את האנשים לבוא להתחסן. ארגון הבריאות העולמי גויס באמצעות בהתחלה דוקטור חיים שיבה,
הוא יצא בקמפיין עולמי כנגד המחלת השחפת, חיים שיבה הביא אותם לארץ, והיה צורך להביא את האוכלוסייה, בעיקר את התינוקות ובני הנוער, לבוא להתחסן. יצאו פרסומים, סרט שעודד את האוכלוסייה להגיע, ותרומות שגם עודדו את המשפחות. יש לי ממש כאן פרסום שאומר, הורים, הגנו על ילדיכם מפני סכנת הדבקת השחפת. אפשר להימנע, למנוע את הייסורים והסבל מהשחפת על ידי הרכבת BCG, שזה היה החיסון שארגון הבריאות העולמי סיפק כאן בצורה של תרומה וסיוע כדי למגר את המחלה, ובאמת ב-1953 אנחנו רואים עקומת ירידה במגמת התחלואה של חולי השחפת. אגב, לסיכום, כמה מתו מזה? או אם אתה רוצה ככה נתונים, אז קודם כל אף פעם זה לא מוגדר מגפה, אבל קודם כל מתוך 309 עולים שנדבקו במחנה העלייה, נמצאו 950 עולים עם שחפת פעילה, ו-11,000 חולים בשחפת בלתי פעילה, שזה דומה היום לחולים המאומתים לעומת החולים הסימפטומטיים, שכל זה היה בערך 3.8% מבחינת האנשים שנחשפו. אורייט, נסתפק בדברים האלה. כן. ב-1948 נפטרו, זאת אומרת, קודם כל, אני מזכירה לך שהייתה מלחמת העצמאות, והייתה תקופת צנע בו, ולא היה בדיוק מישהו שעשה כל כך סדר. כמו בדומה להיום, הנושא של הנדבקים, רק ב-1952 אנחנו רואים כתיבה מסודרת של הממצאים. ב-1948, לפני העלייה, אנחנו יודעים לא כמה חולים, כמה נפטרו. נפטרו 121 חולים, ולעומת זאת ב-1951, בשיא העלייה, כאילו כשכבר הצליחו לטפל ולזהות, היו 243, ומ-1952 אנחנו רואים מגמת ירידה, כשאנחנו יודעים שהאוכלוסייה הכפילה את עצמה. יפה. בתקופה הזאת, האוכלוסייה, בתקופת העלייה הגדולה, הכפילה את עצמה, ומי שבעצם עשה את העבודה, אלה היו האחיות שגם נתנו את החיסונים, שגם עסקו בהדרכה להיגיינה, לתנאים סניטריים, הם היו במעברות ובמסגרות, ויצרו את התקשורת עם השפה הקשה, שהם לא, בעצם לא ידעו את השפה של העולים, אבל הם עשו עבודת קודש בנושא, ובעצם אני כאחות, מתחקה אחרי העשייה שלנו. אורייט, אנחנו נסתפק בדברים האלה. המון תודה לך, תודה רבה, וגם לך, אדוני, מהמנכ״ל, מאיר רוסו, תודה רבה. תודה.